חז"ל לימדו אותנו שצריך לפתוח בכבוד אכסניה. אז אני פותח קודם כל באכסניה שלנו, זה לא המלון, המלון הוא מוזכר. האכסניה שלנו זה כלכליסט והמו"ל, יואל אסטרון, יישר כוח גדול, שהצלחתם להביא ציבור כל כך גדול, איכותי. הנושא לא הכי מביא כותרות. על נושא של חינוך, דברים שבדרך כלל הם לא שערורותיים להביא כותרות ולהביא ציבור שיושב כאן כל היום, אז באמת האכסניה ראויה ומגיע לה על זה יישר כוח גדול. אני אגיד לכם את האמת, אני חלש מאוד בטכנולוגיה, אני עוד מהדור הישן. חוץ מסמסים שלמדתי לאחרונה, גם יותר מזה אני לא יודע לעשות. ולכן כשאודי אנג'ל ודליה איציק ביקשו ממני פגישה, הרבה זמן, והתחמקתי, כיוון לא בגלל שתענוג לפגוש את החבר'ה הצעירים הדינמיים הללו, אבל היה קשה לי, מה אני יושב איתם על טכנולוגיה, סיסמה לכל תלמיד, מה לי ולזה? אני לצערי מתמודד עם רשת חינוך שאנחנו פטרונים שלה, שצריך לדאוג קודם כל כיתה לכל תלמיד, כיסא לכל תלמיד, קרוונים, מנדים, עוד בעיות קשות. וללכת עכשיו לשמוע על סיסמה לכל תלמיד היה קשה לי וגם... אבל בסוף נפגשתי, אי אפשר להגיד לדליה, אף פעם לא. ואני אגיד לכם את האמת, מה שמצא חן בעיניי. לקח להם זמן להסביר לי מה זה, אבל אחרי שהתחלתי להבין והבנתי דבר אחד קודם כל, שאין כאן איזושהי פטרונות או איזשהו ניסיון להכתיב איזשהו תכנים או איזשהו קו או... אין ההפך, הם הולכים בראש של כל אחד ואחד. פשוטו כמשמעו, כל מגזר, כל קהל, כל קהילה, שתלך בראש, אנחנו רק רוצים לתת לכם את הכלים הטכניים לעשות כמיטב הבנתכם, אבל תעשו את זה בצורה הכי טובה לעזור לכם. וכשהתחלתי להבין את זה לאט לאט, והתחלתי להבין שזה גם מתאים, יכול להתאים אלינו מבחינה עקרונית, למרות שבה, אני אגיד לכם אולי מספר משפטים על רשת החינוך של מעיין החינוך התורני, כ-40 אלף תלמידים, בקרוב ל-200 מוסדות, 95% מהמוסדות לומדים 100% ליבה, ואותם 5% שלא לומדים 100% ליבה, לומדים 90% ליבה. כך שבמגזר החרדי, אני חושב שאנחנו הרשת שהכי קרובה למינימום שמשרד החינוך לכל הפחות דורש. ואני מדבר גם על בנים וגם על בנות, לא רק אצל הבנות. אבל יש לנו מגבלות, יש לנו אופי חינוך, יש הפרדה של בנים ובנות, יש תכני לימוד, ורוב הבתים הם לא מחוברים לאינטרנט, לרוב הילדים, או לחלק גדול מהם בטח אין מחשבים, אז איך נכנסים לדבר הזה? והתחלנו לראות, אנשים שלנו ישבו עם המנכ"לית של סיסמה לכל תלמיד, והתחלנו לראות שאפשר למצוא שהמסגרת הזו אפשר, אמנם לאט לאט בצעדים, בכמה מקומות אנחנו מתחילים ניסוי בזה, אבל אפשר למצוא פתרון, אפשר למצוא, יש היום מסגרות של רימון ואחרים שאפשר עם אינטרנט, קוראים לזה איזשהו ענן סגור, יש בעיה של תקשור בין התלמידים באותם שכבה, אבל ראינו שיש הרבה פתרונות וכדאי לעשות ולהתאמץ, כיוון שבסוף בסוף, עם כל השמרנות מהטכנולוגיה, אפשר להשיג תוצאות טובות מאוד, גם להורים, גם לילדים, וגם בעיקר למורים, כשאני שומע שיש שם מורה שיכול לעזר במאות אלפי שיעורים, לדוגמה בהיסטוריה או בדברים אחרים, שבלחיצת כפתור יכול לקבל את מלוא העזרה, בעיקר שההורה יכול לדעת מה קורה עם הילד שלו כל הזמן. כשאנחנו רואים, לצערי הרב, מי שעוקב אחר החדשות בימים האחרונים ורואה, מה קורה לאותם הורים טובים, ואסור להאשים אותם רק, שלא עקבו קצת אחרי הילדים שלהם בגיל 12-13, מה קרה, מה הם רואים היום בעיתון ומה הם צריכים להתמודד בחדרי המשטרה. אין לי ספק שאם להורים היה יותר מעקב והיו יותר אפשרויות, גם למורה וגם להורה, לעקוב אחרי הילדים, קצת מעקב יותר. היינו מונעים המון בעיות. שהיום אי אפשר להתמודד איתם. המסגרת של בית הספר, ולצערי גם המסגרת של המשפחה, זה לא מה שהיה מסגרת לפני 50 שנה ויותר. היום המסגרת הרבה יותר פתוחה, הורים יותר עסוקים, יותר עובדים, והורה לא יודע מה קורה רוב הזמן עם הילדים שלו.
וזה לא, וצריך לתת הכלים, והמערכת הזו של הסיסמה לכל תלמיד, כפי שהציגו לי אותה, יכולה לתת מעקב גם למורה, כמובן למנהל שיודע מה קורה בכיתות שלו, מי נוכח, מי לא נוכח, מה קורה בכיתה. ומצאנו פתרון גם, ילדים שאין להם אינטרנט או אין להם מחשב, אפשר לעשות את כל השיעורים במסגרת הכיתה, אחר כך בחדרי מחשבים שאנחנו בונים להם והם יכולים לעשות, הילדים יישארו יותר זמן במסגרת הבית ספר, והם יכולים להמשיך לעזר עם המורה בבית שלו. יש פתרונות לדברים הללו. אני אומר לכם, גם בצורה הכי קשרה למאדרין. אנחנו אמנם לא פתרנו את כל הבעיות מבחינתנו, אבל אנחנו בדרך לשם. צריך לנסות בשביל לנסות בשביל זה. ומי שלא מנסה, גם לא מרוויח בסוף. זה המסר שלי. יישר כוח ליהודי ולדליה על הניסיון הזה, ואני מקווה שנצליח. תודה רבה.